טוב, אנחנו לומדים ועסוקים בעיצומה של הסוגיה מי מפחד מהתורה שבעל פה. אנחנו בשיעור הרביעי שבו אנחנו עוסקים בטענות שיש לקבוצות שונות של אנשים, יהודים ונוצרים, באשר לאמיתותה של התורה שבעל פה. הסברנו גם בשיעורים הקודמים מדוע כל אחת מן הקבוצות טוענת כנגד התורה שבעל פה ומנסה להכחיש אותה ולהרחיק עדותה כדי לשקר. בשיעור הקודם עסקנו בטיעון הנוצרי שהמצוות שהאלוה נתן לעם ישראל בהר סיני אינם המצוות שהיהודים מקיימים היום. והפירושים שהיהודים או הרבנים הפרושים נתנו למצוות, אלו פירושים שהם בדו מדעתם, גם אם הם יאמרו זאת בצורה מלומדת ומנומסת. הסברנו שהם עושים זאת מסיבה מאוד פשוטה, כי התלמוד מביא הרבה מאוד מקורות שלפיהם ישו היה משיח שקר, או יותר נכון מכחיש ומחשף, ולכן הוא נהרג. אבל כדי להתמודד עם הטיעונים האלה, הדרך הטובה ביותר זה לכפור בסמכותו של התלמוד, וממילא כל מה שכתוב שם אין לו כל משמעות. ולכן הם כל כך מתנגדים לתורה שבעל פה. היהודים המתנגדים לתורה שבעל פה, אני לא מדבר על היהודים הנוצרים, אני מדבר על יהודים שמתנגדים לתורה שבעל פה, עושים זאת מסיבה אחרת. אם הם יתכחשו לתורה שבעל פה, הם לא יהיו בפועל מחויבים לתורה שבכתב, מסיבה פשוטה, כי אי אפשר לקיים אותה. ובשיעור הקודם הראינו שאי אפשר לתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. כלומר שכשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה על קיום מצוות, בהכרח שיש בצד המצוות ביאור כיצד מקיימים אותם. היום אנחנו נעסוק בכמה נקודות נוספות. הכותרת של הדברים שהם כותבים, כיצד התחילה התורה שבעל פה. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לראות כאן, ואני בכוונה קורא את המילים שלהם, כי זהו ניסיון מאוד מוכר, זו דרך מאוד מוכרת של הנוצרים לבלבל ולערבב מושגים כדי להביא את האדם למסקנה שאם הוא יתבונן היטב במה שהם אומרים, יבין לא רק שהיא לא נכונה, שהיא לא מתחילה בכלל. ואני עושה איתכם תרגיל. אני קורא את הדברים ואתם תצטרכו לומר איפה יש את הטעויות. עיקר העיקרים של היהדות הרבנית המודרנית, כך הם כותבים, זה מצוות התורה שבעל פה. הכל בסדר? למה לא? אתה כופר בעיקר, אתה אומר. עיקר העיקרים של היהדות הרבנית, אני אגיד לכם איפה הבעיה שלי. מצוות התורה שבעל פה. בתורה שבעל פה אין מצוות. או, זה משהו אחר. אבל המינוח הוא מאוד חשוב. בדיוק. יש הבדל בין ביאור המצוות לבין גזרות ותקנות, לבין מצוות התורה שבעל פה. הרבנים בתורה שבעל פה המציאו מצוות חדשות. כלומר, היו 613 ונהיו 3,000, רק שהיהודים לא יודעים מזה. רק הנוצרים יודעים מזה. הדגש ביהדות כיום הוא על מצוות אלו. על אלו מצוות. האם יש מצוות נוספות שחכמי ישראל הוסיפו לתורה, שהיום הדגש הוא רק על המצוות האלה? כלומר, זה שהיום יהודים מניחים תפילין, או שומרים שבת, או מקיימים מצוות טהרת המשפחה, או שומרים כשרות. האם ההתמקדות במצוות הללו היא התמקדות במצוות התורה שבעל פה? התשובה היא לא, כי המצוות האלה כתובות בתורה שבכתב. אך לא כך היה הדבר ביהדות הקלאסית. דהיינו, אנחנו לא יהדות קלאסית. היהודים המשיחיים הם יהדות קלאסית. כשאנו קוראים את סיפורי התנ"ך,
אנו לא קוראים על רבנים, על ישיבות, וגם לא על אנשים שמסתגרים בחדרים כדי ללמוד תורה במשך 12 שעות ביום. שזה אמת. אבל היהדות הקלאסית לא מחנכת ללמוד 12 שעות ביום. היא מחנכת לקיים מצוות. הדגש בתקופת התנ״ך לא היה על מצוותיה של התורה, מאחר שאלו היו כמו חוקיה של מדינה. לפי החוקים אנחנו חיים את חיינו, אבל לא מבלים את כל היום במחשבה ובהגייה על אותם חוקים. זאת אומרת, הם טוענים כמה טענות. הטענות הראשונות שהם טוענים הן לא טענות רציניות, כי בתורה שבעל פה אין מצוות, והיהדות גם בימינו לא מחנכת אנשים לשבת 12 שעות ביום וללמוד תורה, למרות שיש לא מעט יהודים שעושים את זה, אבל הם לא טוענים שזאת היהדות. כלומר, הם לא טוענים שמי שעמל לפרנסתו הוא אינו יהודי טוב, או הוא אינו יהודי, או שהוא לא מקיים את התורה כהלכתה. יש אנשים שבוחרים לשבת וללמוד תורה, לעסוק בה כתורתם אומנותם, אבל זו לא היהדות. זו דרך אחת לעסוק בתורה, אבל אפשר גם שהאדם יעסוק בתורה בבוקר ובערב, והוא מקיים מצוות כהלכתן. בתורה שבעל פה שאותה הנוצרים מבקשים להכחיש, כותב רבי שמעון בר יוחאי, אפילו לא קרא אדם ביום אלא קריאת שמה של שחרית וערבית, יצא ידי חובה של והגית בו יומם ולילה. כלומר, כשאדם קורא קריאת שמה בבוקר וקורא קריאת שמה בערב, את והגית בו יומם ולילה הוא קיים. אתה רוצה להוסיף? תוסיף. זו לא היהדות. היהדות היא לקיים מצוות ולדעת את התורה. אבל טענה אחת שהם טוענים כן צריכה הסבר. אם תתבוננו, תראו. במסכת אבות, שהיא המסכת שבתחילתה אנחנו רואים את השתלשלות המסורה, במסכת הזאת כתוב, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע. ויהושע למי? מי היו הזקנים? וזקנים לנביאים, נכון? ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. עד כאן אנחנו רואים קבוצות של אנשים נטולי שם. זקנים, נביאים, למרות שאנחנו יודעים בדיוק איזה נביא העביר לאיזה נביא. איזה נביא קיבל מאיזה נביא. יש לנו רשימה מדויקת. הרמב״ם גם הביא אותה. אבל כשמתייחסים לתקופת הנביאים, אנחנו לא מתייחסים לשמו של מעביר המסורה, אלא לנביאים. והשאלה היא למה. מאנשי כנסת הגדולה אנחנו מתחילים לראות שמות. שמעון הצדיק, אנטיגונוס איש סחו, יוסי בן יוחנן ויוסי בן יועזר, נכון? אנחנו מתחילים לראות שמות. ואז מתחילה גם תקופה שלפני השם יש את התואר רבן או רבי, נכון? כשלפני זה בתקופת הזוגות לא היו, היה הלל ושמאי, לא אומרים רבי שמאי ולא רבן שמאי, אבל לתלמידו של הלל קוראים רבן יוחנן בן זכאי. כלומר, בתקופת רבי יוחנן בן זכאי יש גם רבן גמליאל הזקן, אבל בתקופה הזאת ממש, זאת אומרת, בסוף תקופה של בית ראשון, בית שני, אנחנו מתחילים לשמוע את השמות רבן. בסדר? היה שמעון בן הלל, ואז אם אנחנו מחפשים את הפוקוס בדיוק, שלא יתפסו אותנו במילים כי אנחנו מוקלטים, הפעם הראשונה שאנחנו רואים רבן, זה רבן גמליאל הזקן, שהיה בנו של שמעון בן הלל. בסדר? למה אנחנו לא רואים בתקופות הקדומות יותר שמות של אנשים? למה אנחנו לא מוצאים עיסוק אינטנסיבי במצוות התורה שבעל פה ובהלכותיה, כלומר בביאור התורה שבעל פה ובהלכותיה, כמו שאנחנו מוצאים בימי בית שני? זו השאלה. והשאלה הזאת צריכה ביאור. כן, בבקשה. אתה רוצה שאני אשאל שוב? אוקיי. השאלה היא זאת. למה אנחנו רואים שהתורה שבעל פה הופכת להיות מאוד מאוד אינטנסיבית בחיי האומה,
דווקא לקראת סוף בית שני, מתחילת בית שני, אבל שמותיהם של החכמים מתחילים בתקופת בית שני ולא בימי בית ראשון. למה אנחנו לא מוצאים בתנ"ך התייחסות מאוד מעשית לקיום מצוות התורה כמו שאנחנו מוצאים בימי בית שני? וזו שאלה שצריכה ביאור. לגבי הטיעונים הראשונים שלהם והניסוחים המפוקפקים שלהם כבר התייחסנו. אז כך. צריך להבין מה ההבדל המהותי מבחינה רוחנית בין בית ראשון לבית שני. על פי תורת הקבלה, אנחנו יודעים שבבית ראשון הייתה הערה גדולה יותר מאשר בימי בית שני. המשמעות של זה, מבחינה מעשית, שבימי בית ראשון הנוכחות האלוהית בעולם הייתה הרבה יותר ממשית וחושית כמעט לעומת בית שני. לכן בבית ראשון הייתה עבודה זרה ובבית שני לא. מה פירוש נוכחות אלוהית? הזוהר הקדוש כותב, אי הוא שוכן ואי היא שכינה. פירוש, איפה הקדוש ברוך הוא שוכן? במקום השכינה. והיכן הוא מקום השכינה? המקום שבו כבוד האלוה מתגלה בתוך הטבע. כלומר, היום אדם יכול לחיות בעולם הזה 90 שנה, מלידה ועד מוות, ולא לדעת את השם. איך אמר פעם פילוסוף מסוים? אני לא זקוק לאלוה בתיאוריה שלי. אני מסתדר טוב גם בלי זה. טוב? כלומר, האדם יכול לחיות כאן בלי להצטרך את הקדוש ברוך הוא בחיים שלו. כלומר, האלוה נעלם מן הבריות ומוסתר בחוקי הטבע. המצב הזה התחיל עם חטאו של אדם הראשון. אז מה זו נוכחות אלוהית? כשהאדם מתבונן בטבע ורואה אלוהות. כשהאדם מסתובב וחווה את חוויית האלוהות. אני אתן רק דוגמה לסבר את האוזן, כי אין לנו בזה השגה. לפעמים אנחנו הולכים ומרגישים שמישהו מסתכל עלינו. אנחנו מרגישים איזו נוכחות נוספת בחדר, למרות שלא ראינו אף אחד, אנחנו מרגישים שמישהו מתבונן בנו. תנסו לדמיין את התחושה הזאת כשהיא מוכפלת בעשרות ומאות מונים. כשאנחנו אומרים לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו יודעים שהאדם מתנהל בצורה שונה כאשר הוא בין בני אדם לבין כאשר הוא לבד. כשאדם נמצא בין אנשים, הוא מתחשב בנימוס המקובל ובתרבות כשהוא מסתובב ביניהם, אבל כשהוא בבית, הוא הופך לאסב קטן, כן? על עיתני נע מן האדום האדום הזה. כל אחד עם העלעתה שלו, כן? אבל בבית בוודאי שהוא לא לבוש כמו שהוא לבוש כשהוא הולך בין אנשים. עכשיו, מה יקרה אם האנשים מבחוץ יבואו אליו הביתה? האם יהיה הפרש בין הבחוץ לבפנים? לא. כלומר, ההפרש בין הפרהסיה לחדרי חדרים, זה שפה אני עם אנשים ופה אני בלי. יש אנשים שאין אצלם הפרש בין פרהסיה לבין רשות היחיד. הם מתנהגים אותו דבר כשהם נמצאים בחוץ לבין כשהם נמצאים בבית. מתי? כשיש אנשים. אבל יש בני אדם שגם כשאין אנשים אין הפרש ביניהם, בין הפרסיה לחדרי חדרים. זה אנשים שחווים את הרגשת האלוהות בצורה כל כך מוחשית, שהם מרגישים שהאלוה נמצא איתם בדיוק כמו שמרגיש אדם שיושב במשרד בין אנשים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. מדד יראת השמיים של האדם הוא ההפרש בהתנהגות בין הסתר לגלוי.
ככל שהסתר והגלוי תואמים, יש יותר יראת שמיים. אגב, צריך להיזהר, כי יש אנשים שאין אצלם הבדל בין הסתר לגלוי, וזה בגלל שאין להם כלום, לא יראת שמיים ולא יראת בני אדם. אנחנו מדברים על הצד החיובי. אני חושב, אבי מורי סיפר לנו, אולי גם לכם, שיום אחד הרב היה מבוגר מאוד, והתעורר באמצע הלילה והלך לבית הכיסא. כשהוא יצא, הוא חזר לחדרו, לבש את מעילו העליון, חבש כובע לראשו, חזר ליד הכיור וברך ברכת אשר יצר והלך לישון. אחר כך שאלו אותו התלמידים, למה כבוד הרב? בלילה. אמר להם, כשאדם מדבר עם מלך, הוא לא לובש פיג'מה. הוא לובש בגדים מכובדים. זו דוגמה לאדם שהמילים שהוא מוציא מהפה עוברות אצלו התבוננות. עם מי אני מדבר כשאני מברך אשר יצר? עם עצמי? עם הקירות? אם כך תדבר עם פיג'מה. אבל אם אתה מאמין שאתה מדבר עם מלך מלכי המלכים ככה? עם פיג'מה? זהו אדם שהנוכחות האלוהית הייתה מוחשית אצלו. כלומר, בימי בית ראשון, הנוכחות האלוהית הייתה כל כך מוחשית וחווייתית, שהעיסוק של בני האדם בחוויה היה עיסוק מעשי, לא תיאורטי. כשאדם מאוהב, הוא לא עסוק בהגדרות האהבה. הוא מאוהב. כשאדם שומע מוזיקה שמימית, הוא לא עסוק בלימוד המוזיקה. הוא מתענג עליה. בבית ראשון היו בני האדם יכולים להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אלו המילים שהרמח"ל כותב על תכלית הבריאה. נכון, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. עכשיו, אם מה שאני אומר נכון, בואו ננסה לתצפת מראש מסקנות הגיוניות. אם בזמן בית ראשון אנשים התענגו על השם ונהנו מזיו השכינה, ובבית שני אנשים לא הגיעו למדרגה כזאת, אז איפה אנשים השתוקקו להתענג על השם יותר, בבית ראשון או בבית שני? בבית שני. לכן בבית שני תמצא שמדברים יותר על המצב הזה של נהנים מזיו השכינה. איך קוראים לו? עולם הבא. לא תמצא בנביאים עיסוק בחיי העולם הבא. הם מדברים על העולם הזה, על איש תחת גפנו ותחת תאנתו. למה? למה הם לא מדברים על הנשמה, על הדבקות בבורא, על עולם הבא? הם חיו את זה, הם הרגישו את זה. בבית שני, הם לא חוו את זה. לכן הם עסקו בצורה אינטנסיבית יותר בפרקטיקה, או במילים פשוטות יותר. זה לא שבבית ראשון לא קיימו מצוות. אם התפילין כתובות בתורה והם עברו לבית שני, הם עברו דרך בית ראשון. נגיד את זה אחרת. אדם שהוא ניצול שואה. נגיד ילדה. ניצולת שואה. השבוע, ביום שישי, נפטרה אמו של המנכ״ל של ערכים, יהודית, בת שרגה פייבל ופייגה לאה, כמדומני. עליה השלום. היא הייתה ניצולת שואה. היא הגיעה עם כל משפחתה מהונגריה, לבירקנאו. היא הייתה אז בת 15-16. מנגלה חשב שהיא גויה, אז הוא הורה לה ללכת לצד השני בזמן הסלקציה, והיא לא רצתה. היא רצתה ללכת עם ההורים שלה. אז הוא צעק עליה כמה פעמים. בדרך כלל, אם מישהו היה מתעקש, היו נותנים לו. אבל הוא לא נתן לה. גם היא לא עברה את גזיזת השיער שעברו היהודיות בזמן המיונים במחנה.
והיא סיפרה, אני שמעתי ממנה, היא סיפרה שכשהיא נפרדה מאמא שלה, אמא שלה לא הסכימה שהיא תבוא לצד שלה, כי היא הבינה שבצד שלה לא קורים דברים טובים, היו שם אנשים מבוגרים. המילים האחרונות שהיא שמעה מאמא שלה זה אל תשכחי שאת יהודיה. בסדר? וככה היא עברה את כל מוראות השואה וניצלה והקימה בית, ולזכותה עומדים מאות אלפי נשמות של בעלי תשובה, שזה דבר בלתי נתפס. תארו לעצמכם ש שהיו נשארות לתמונות מבני המשפחה שלה. סביר להניח שכל היום היא הייתה יושבת ומתבוננת בהם. זה לא המשפחה שלה, אבל זה מה שנשאר לה. יום לפני שהיא נפטרה, בנה חזר מחול. מישהו כתב עליו ספר באנגלית, ובספר הזה יש תמונה של המצבה שהעירייה בעיירה פלדש בהונגריה בנתה לזכר היהודים שהיו גרים בעיירה ונרצחו בימי המלחמה. בסדר? והוא בספר שם את התמונה הזאת. בוויליאמסבורג בארצות הברית מתגוררת משפחה של בני משפחה גדולה שהייתה גם היא מתגוררת בפלדש, והם פתאום רואים את שם המשפחה שלהם מונצח על המצבה כשהם חיים. אז הם יצרו איתו קשר ואמרו לו, מה אתה, זה בכלל זה לא נכון, אנחנו נותרנו בחיים, לא רק אמא שלך. כי עד יום לפני שהיא נפטרה היא חשבה שרק היא נותרה מכל העיירה. והוא נסע לארצות הברית לפגוש אותם, ושם התברר סיפור מדהים. כל בני העיירה הלכו לרכבות, האוקראינים עמדו ועיקו את כולם שיכנסו מהר, אבל היו שתי רכבות, זו לצד זו, אחת רכבת רגילה ואחת רכבת בקר. וכל בני המשפחה ההיא מוויליאמסבורג, בתמימות, ראו רכבת, עלו. האוקראיני רץ אחריהם להוריד אותה ממנה, אבל אז נסגרו הדלתות והיא נסעה. והם הגיעו לאוסטריה. ירדו בתחנה הסופית, לא ידעו להיכן ללכת. ואז הם ראו שיש מחנה עבודה, כתוב משהו, בית חרושת, פליטים, כל מיני, אז הם נכנסו לשם, ושם הם היו עד סוף המלחמה. והם נסעו לארצות הברית. אז הוא נסע אליהם לדבר איתם, ואז התברר שהאימא שלו, זאת שנפטרה, כשהם הגיעו, האבא שלה יחד איתה, היא הייתה ילדה קטנה לעיירה, הביאו את אבא שלה לעיירה כדי להיות מלמד שם, ללמד תורה. ובימים הראשונים לשהותם שם, היא הילדה הזאת שהתה בביתם של האנשים האלה שניצלו מן המחנה. ואז הם ישבו וסיפרו לו סיפורים על האבא, על הסבא שלו, כלומר על אבא של אמא שלו ועל אמא שלו ועל אחים שלה. הוא חזר לארץ, היא כבר הייתה בבית חולים, יום לפני שהיא נפטרה. והוא יושב עם התמונה של כל בני המשפחה ואומר, את הכרת את זה, את הכרת את זה, היא אומרת לו, בטח. ואז הוא מראה לה תמונות, היא אומרת לו, זה לא יכול להיות, אבל אמת, הוא אומר לה, לא, אני פגשתי אותם. ואז הוא ישב וסיפר לה סיפורים על בני המשפחה שלה, שהיא מעולם לא שמעה. אתם יודעים מה זה בשביל אדם בן 90 לקבל דרישת שלום מבני משפחה שלו? שהוא מעולם לא שמע עליהם. כמה אדם שמח בסיפורים כאלה. אבל למה הוא שמח? כי אין לו את המשפחה. אם הייתה לו המשפחה, הוא לא היה צריך סיפורים. יש לו משפחה. בימי בית ראשון, הייתה נוכחות אלוהית כל כך משמעותית, שמצד אחד התגלתה הנבואה, ומצד שני עבודת האלילים. עבודת האלילים יש בצד של ראיית נוכחות אלוהית. זאת אומרת, אנשים עובדי אלילים רואים בעצים ואבנים
את נוכחותו של האלוה. כלומר, הם עובדים את האלוה, אבל בצורה לא נכונה. אשר לא ציוויתים. זה בדיוק כמו העגל והכרובים. גם העגל וגם הכרובים היו מזהב. העגל היה החטא החמור ביותר מפני שהוא היה ראשוני, ועד היום אנחנו משלמים אותו. והכרובים היו עומדים במקום הקדוש ביותר לעם ישראל, ולפי מצבם העם היהודי היה יודע את מידת אהבת השם לעמו. אז זו קדושה וזו טומאה. זהו תחתית השאול בעשיית עגל, וזהו פסגת הרוחניות, שזה הקרובים, אשר לא ציוויתים. כשאדם עובד את האלוה, הוא צריך לעבוד את האלוה כפי שהאלוה ציווה אותו לעבוד אותו, ולא מדעתו. אלה שהקטירו קטורת זרה, נשרפו. כלומר, בבית ראשון הייתה נוכחות אלוהית משמעותית. לכן אין זכר, לא לעולם הבא, וגם לא לתורה שבעל פה. כי התורה שבעל פה זה התמונות של הנבואה. התורה שבעל פה זה התרגום המעשי של קיום המצוות. וכשיש תחושה וחוויה, המעשה מחוויר לעומת החוויה. לכן דווקא בבית שני אנחנו רואים את התהליך הזה של התקדמות התורה שבעל פה אל החזית הלאומית, והפיכת התורה שבעל פה ליסוד המרכזי שסביבו סובב את האומה. וזו הסיבה שאנחנו לא רואים או שומעים בדברי נביאים תורה שבעל פה. כלומר, המצב הגבוה שהעם היהודי היה בו בימי בית ראשון, גורם לנוצרים לטעון שבזמן הזה הוא היה במצב הכי נמוך. זה נקרא לכבוש את המלכה עם מי בבית. אתה רוצה הוכחה שהתורה שבעל פה לא משמיים? בתקופת הנביאים לא הייתה תורה שבעל פה. לא שמענו על זה. אבל לא שמענו על זה מחמת רום המעלה של עם ישראל. לא שלא הייתה, כי כבר בשיעור הקודם הראינו שאי אפשר לתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. ברור? כן, בבקשה. הוא דיבר על זה שגם באומות אחרות, הפילוסופית, התפתחה רק לאחר מכן. זה נכון. החוכמה החלה להתפתח עם מות האלילות. נכון. טוב. אז בכך אנחנו משיבים על השאלה למה לא מוצאים זכר לתורה שבעל פה בדברי הנביאים. עכשיו אנחנו גם מבינים למה בימי הנביאים לא כתובים השמות של הזקנים ושל הנביאים עד אנשי כנסת הגדולה. מתי פסקה הנבואה? בתקופת אנשי כנסת הגדולה. ואז מתחילים השמות. שמעון הצדיק משיירי כנסת הגדולה. כי עד אז הייתה הנבואה. הנביאים בכללותם גרמו לכך שהתורה שבעל פה תעמוד מאחורי הנבואה ולא לפניה. ברור? טוב, אבל הם טוענים שהדגש לא היה על תורה שבעל פה, אלא על משהו אחר. על מה? מה היה הדגש בתקופת התנ"ך? עכשיו תראו עוד דרך ארמומית, סליחה שאני משתמש בביטויים בוטים, דרך ארמומית לנסות לשבות נשמות לאמונה הנוצרית. הדגש היה, אנחנו עכשיו שואלים, מה היה הדגש בימי הנביאים? מה? אותו אחד אולטימטיבי שיהווה פתרון לכל הצרות שלנו. אתם מתחילים להריח ריח של הנצרות, נכון? הכינוי שלו נודע כיום בתור המשיח. לא מפריע לכם כלום. מה היה הדגש של היהדות בתקופת התנ"ך? מה היה הדגש של היהדות בתקופת התנ"ך?
אה? אתה אומר החיים. הנוצרים אומרים אחרת. המשיח. אתה אומר שלא. אתה תצטרך להוכיח את זה. אתה לא הבנת. טוב, בוא נראה. למען האמת, גם חז"ל הודו בכך. כי כל הנביאים כולם לא נתנבאו אלא לימות המשיח. זאת אומרת, הנביאים למה קיוו? לימות המשיח. ומכאן שהעיסוק המרכזי של היהדות התנכית היה המשיח. זה דברי חז"ל או דברי ה... זה בעיה גדולה מה שאתה אומר עכשיו. זה בעיה מאוד רצינית. אתה רואה שכשהנוצרים רוצים, הם פתאום כן משתמשים בתורה שבעל פה. אני תכף אשאל שאלה אחרת, שתכניס גם את השאלה הזאת בפנים. נביאי התנ"ך לא התעסקו באיך לפרש מצווה כזאת או אחרת בתורה. וגם לא המלכים ושאר המנהיגים, אלא כולם הביטו בציפייה קדימה לאותו המשיח. אל תכעס, אני אגיד לך למה. כי אם תכעס על זה, אתה תגיע לרמות כל כך גבוהות של כעס כשתקרא את ההמשך, קח את זה בשוויון נפש. אני רוצה לשאול שאלה כאן. איפה המשיח מוזכר בתורה? הוא לא מוזכר. איפה זה מוזכר? איפה המשיח מוזכר בדברי הנביאים? אפילו לשיטתיו הוא מוזכר במקום אחד או שניים. זהו. ברמיזות. כן, וגם זה ברמז. בדילוג אותיות, כן. איפה זה כתוב? הקביעה הזאת, השרירותית, שהציפייה והעיסוק במאה הנביאים היה המשיח, אין לו על מה להסתמך. זו המצאה רטרואקטיבית של הנוצרים שמבקשים להשתחרר מהלפיתה של התורה שבעל פה, ולנסות לייצר בנביאים ככל העולה על רוחם, כפי שהם עשו כמעט 2,000 שנה. לא. הקביעה הזאת שהמשיח הוא הפתרון האולטימטיבי ואליו קיוו כל הנביאים, זו קביעה שרירותית, זו הנחת יסוד שאינה ניתנת להוכחה. זה לא נכון. בכל מה שתמצאו בדברי הנביאים תראו, הנביאים יסרו את עם ישראל, דרשו מהם לשוב בתשובה, אמרו להם צריך לבנות בית המקדש, הקריבו קורבנות, הדגש לא היה משיח. החיים היו הדגש, בדיוק. אבל פה תראו עוד דבר. אבל לפני 2,000 שנה, כשדחו הרבנים את זה שלהם, המשיח שלהם, ואלוהים הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים. ולאחר מכן גם נחרב בית המקדש. היה על הרבנים להמציא פתרון חדש שיעניק להם את הכוח והשליטה על עם ישראל שנקרא התורה שבעל פה. שימו לב כמה שקרים יש בשלושה משפטים. לפני 2,000 שנה, משדחו הרבנים את המשיח ואלוהים הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים, על מה הם מדברים? בין בית ראשון לבית שני. איפה כתוב בנביא שהקדוש ברוך הוא הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים? איפה כתוב בכלל שלפני החורבן, לפני 2,000 שנה, הקדוש ברוך הוא הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים? אני אגיד לכם. כתוב בפסוק, אם יהיו חטאיכם כשני, כשלג ילבינו. אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו. מה זה הפסוק הזה? אומרים חז"ל בתורה שבעל פה שהיה חוט של זהורית תלוי במקדש, וכשהיו זורקים את השעיר אל העזאזל היו רואים שהחוט של זהורית הופך מאדום ללבן, וכולם היו יודעים שהקדוש ברוך הוא סלח. כתוב בתלמוד של היהודים הפרושים ש40 שנה קודם החורבן, זה הפסיק. אומרים הנוצרים, מה קרה 40 שנה לפני החורבן? הרגו את ישו. פחות או יותר, כן?
בערך. אז הנה דוגמה, הם אומרים, הנה, עכשיו תשמעו מה הם כותבים. אבל לפני 2000 שנה, משדחו הרבנים את המשיח שלהם, אלוהים הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים. מאיפה הם יודעים את זה? מהתורה של הרבנים. לאחר מכן גם נחרב בית המקדש. היה על הרבנים להמציא פתרון חדש. פתרון למה? למה? כזה שיעניק להם את הכוח והשליטה על עם ישראל. ומי שלט קודם? גם הרבנים. זכות החוט אבל. למה? מה זה קשור לחוט? זה מה שהם טועים. לא, החוט זה משהו אחר. החוט זה מקבר רחל, זה משהו אחר. הם הצליחו לשחוט את המשיח. כשחזל מתייחסים. אני רוצה להבין. אני עוסק בהבנת הנקרא כרגע. אני שואל, הרבנים שרוצים לשלוט על עם ישראל, מה ההבדל בין לפני החורבן לאחרי החורבן? הרי התורה שבעל פה לכולי עלמא הייתה קיימת עוד בימי ישו. ואת זה כבר למדנו בשיעורים הקודמים. התורה שבעל פה קיימת ב, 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 בתוך האומה מתחילת בית שני, אנשי כנסת הגדולה, אפילו לשיטתם של אלה. אז מה השתנה בחורבן הבית שהרבנים פתאום היו צריכים לשלוט יותר? ואז הם המציאו את התורה שבעל פה. זה לא קצת לא מסתדר כרונולוגית? הלל ושמי חיו בתקופת הבית או אחרי החורבן? שמעיה ואבטליון. תקופת הבית. שמעון בן שטח. וניטאי הארבלי, יהודה בן פרחיה ויהודה בן טבאי ושמעון בן שטח, יהושע בן פרחיה וניטאי הארבלי. אה? לפני אתה אומר. כנראה שאתה צודק. אז אני שואל, הטיעון הזה שהרבנים בעקבות החורבן המציאו את התורה שבעל פה, הוא גם לא מסתדר הגיונית בשביל מה צריך, כאילו מה פתאום השתנה? הרבנים אהבו לשלוט תמיד, גם בתקופת הבית, לא רק אחרי. חוץ מזה, התורה שבעל פה הייתה קיימת לפני חורבן הבית. חוץ מזה, החוט של זהורית שפתאום הנוצרים מגלים, הוא לא מופיע בנביאים, הוא מופיע בחז"ל, והרי אתם אמרתם שחז"ל המציאו דברים, אז אתה לא יכול להחזיק את המקל משתי הקצוות, משני קצותיו. אם אתה אומר שאי אפשר לסמוך עליהם, אז מה אתה משתמש בדבריהם? ואם אתה אומר שאפשר לסמוך עליהם, אז בבקשה, תעביר את הנצרות לבית הגניזה, נכון? יש פה בעיה. השיטה הזאת היא שיטה נוצרית קלאסית. לערבב דברים, אם תקראו, היו הרבה מאוד ויכוחים. יש ספר שקרא אוצר הוויכוחים. מובאים בו יותר מ10, אולי 20 ויכוחים שהתנהלו בין חכמי ישראל לנוצרים. ושם אתה רואה איך הם עוברים מדבר לדבר כשהכל ביחד לא מחזיק ואפילו כל דבר לבד גם הוא לא. וזו השיטה. תדע לך, היה ככה והיה ככה ואז הרבנים המציאו. אבל אם אתה בודק לגופו של עניין, אתה מגלה שאף משפט ממה שהם אומרים לא נכון. אני חוזר שוב. לפני 2000 שנה, כשדחו הרבנים את המשיח, אלוהים הפסיק לקבל את קורבנות יום הכיפורים. אין לנוצרים שום אסמכתה לדבר הזה. לנו יש, להם אין. אבל הרבנים שלנו שאמרו לנו שזה יפסיק, הם ידעו שישו נהרג באותה תקופה, והם לא פחדו לומר שזה יפסיק. אז אתה לא יכול לסמוך על אותם אנשים שאתה קורא אותם שקרנים ואנשי שררה ושלטון, ולתת אמון במה שהם אומרים כשנוח לך. לאחר מכן נחרב המקדש והיה על הרבנים להמציא פתרון חדש, כזה שיעניק את הכוח והשליטה על עם ישראל. והוא התורה שבעל פה. ועוד נקודה. הרמב״ם כותב, וזה נכון, שמי שאינו מאמין בתורה שבעל פה, אינו זקן ממרא האמור בתורה, אלא הרי הוא בכלל המינים. פירוש?
אינו זקן ממרא האמור בתורה, אלא הרי הוא בכלל המינים. מה זה מינים? נוצרים. למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. אבל אנו היהודים המאמינים בישו, אלה היהודים המשיחיים, סבורים שמתקבל על הדעת להטיל ספק אפילו בדברים מסוימים שהיהדות המסורתית מתייחסת אליהם כאל קדושים, ודוגמה לקח כתבי התלמוד. אבל אנחנו חושבים, הם אומרים, אנחנו חושבים שאפשר להטיל ספק. בסדר? כאן אנחנו מגיעים אל הטיעון שלהם, של הרבנים אין סמכות לפרש את התורה. אני רוצה לקרוא לכם כמה פסוקים מדברי משה רבנו בספר הדברים, ואחר כך נראה איך הם מפרשים אותם. כתוב כך: כי ייפלה ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. מה פירוש? אני רוצה רק הסבר פשוט. כי ייפלה ממך דבר. מה זה ייפלה? יעלם, יסתר, נכון? איזה דבר? בין דם לדם. מה זה בין דם לדם? או דם אסור ודם מותר, או דם טמא ודם טהור. אין עוד דבר שקשור לדם, נכון? בין דין לדין, בין נגע לנגע, לא תדע איזה נגע טהור ואיזה טמא. דברי ריבות בשעריך, גורף. מה יקרה אז? וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך בו. לאן הוא ילך? מה זה המקום אשר יבחר השם? בית המקדש, נכון? והבאת את עולותיך, נכון? אל המקום שיבחר השם, נכון? ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. כלומר, מי יושב בבית המקדש? כהנים ולוויים ושופטים. ודרשת, ויגידו לך את דבר המשפט. כלומר, אתה לא יודע, והם יגידו לך מה לעשות. ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. פירוש? אתה חייב להקשיב להם. מי אומר אתה חייב להקשיב להם? משה. בשם מי משה אומר אתה חייב להקשיב להם? הקדוש ברוך הוא. אז מי אומר שאני צריך להקשיב לשופטים שיושבים בבית המקדש? הקדוש ברוך הוא. אז אם אני לא שומע, בכל מי אני לא שומע? כל הקדוש ברוך הוא. על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, תעשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך, ימין ושמאל. חובת ציות מוחלטת. והאיש אשר יעשה וזדון, לביל תשמוע אל הכהן העומד לשרת שם את השם אלוהיך או אל השופט, ומת האיש ההוא, וביארת הרע מישראל. מה עושים למי שלא שומע בכל בית המשפט? הורגים אותו. נכון? מה אתם למדים מן הפסוקים האלה? שיש מנגנון משפטי שיש לו סמכות להורות הלכה, ואנחנו מחויבים לשמוע בכל המנגנון הזה, ומי שלא ישמע, הורגים אותו. החובה לציית להם היא מדברי מי? דברי תורה. ברור? כשיש כהנים, לא? אה? כששופטים כהנים ולווים יחד,
כתוב, לביל תשמוע אל הכהן העומד שם לשרת את השם אלוהיך, או אל השופט. או. טוב? זה גם אחד הדברים שהם טוענים, כמובן. אז הם עכשיו מביאים את הטיעונים שלנו. על פי היהדות האורתודוקסית, לא על פי היהדות בכללה, על פי היהדות האורתודוקסית, כן? המסורתית, על הר סיני ניתנו למשה שתי מערכות חוקים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. והיא ניתנה על מנת למוסרה למנהיגי ישראל, ואותה תורה שבעל פה היא סדרה של ויכוחים, דעות ופרשנויות שאפשרו לכל דור לפרש את התורה על פי צורכי הזמן. באופן זה, אומרים הרבנים, התורה נשארת רלוונטית. זאת אומרת, היהודים האמיתיים טוענים שיחד עם תורה שבכתב ניתנה תורה שבעל פה, שמאפשרת לרבנים לחדש חידושים וכך להשאיר את התורה רלוונטית בכל דור ודור. הצורך המרכזי בתורה נוספת, דהיינו תורה שבעל פה, מוסבר בדרך כלל באופן הבא. האלוה אמר לנו לא לעבוד בשבת. זה לא נכון. אך מה בדיוק נחשב כעבודה? זה גם לא נכון, אבל לא משנה. אלוהים ודאי לא יאמר לנו לעשות משהו בלי להסביר לנו כיצד לעשות כראוי את הדבר הזה, נכון? אי אפשר לתורה שבכתב, בלי תורה שבעל פה. לכן התורה שבעל פה נחוצה בהחלט. הם לא מגיבים לטיעון הזה. בגלל הטיעון הזה לרבנים יש מספר עצום של ספרים שמסבירים כל היבט אפשרי בחיי היום-יום. אתה יכול להתמודד עם הטיעון הזה? לא. אבל הם ממשיכים הלאה. אחד הדברים המדהימים בנוגע לתורה שבעל פה הוא שהיא הופכת את הרבנים לא רק לשליחים של אותם חוקים חדשים אלא אף ליוצרי החוקים. היהודים האורתודוקסים יאמרו שהעברת סמכות זו היא חלק מתוכניתו של האלוה. כאילו שנכון הדבר שאלוהים נתן סמכות לתהליך קבלת החלטות. מבינים? גם דרך אגב הרפורמים ידידו את זה, לא? יכול להיות? אולי חלק. בכל מקרה, הטיעון שלהם עומד בצורה כזאת. הרבנים האורתודוקסים טוענים שאי אפשר לתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה, ולכן בהכרח היא ניתנה יחד עם תורה שבכתב. נכון. יש לך משהו להגיד על זה? כי הוא רוצה להגיד שלרבנים אין סמכות. כי הוא עוד מעט יסביר לנו שמה שכתוב כאן זה בכלל לא קשור לסנהדרין. זה קשור להתחלת הפרשה. בהתחלת הפרשה כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. המדינה צריכה להקים לשופטים וצריך לשמוע בכל השופטים. מכאן ועד נתינת סמכות לחכמי ישראל לפסוק הלכות, המרחק הוא גדול, רק שיש בעיה קטנה כשאתה קורא את הטקסט שאנחנו קראנו קודם ולכן הקדמתי אותו. כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם ובין דין לדין ובין נגע לנגע. אלו דברים שלא עוסקים בדיני תעבורה או דברים מן הסוג הזה לחברת תקינה. אלו עניינים הלכתיים. ואנחנו מצווים לשמוע בכל הסנהדרין, ומי שלא שומע, התורה אומרת שהוא חייב מיתה, הוא נקרא זקן ממרא. איך הנוצרים מתמודדים עם הפסוקים האלה? התשובה היא, כמו שהם מתמודדים עם כל הפסוקים שסותרים את הדת שלהם. הם מוציאים אותם מהקשרה. ואחרי שהם עושים את זה, הם מאשימים את היהודים שהיו נאמנים ליהדותם למרות כל הרדיפות הנוצריות, הם מאשימים אותנו בהוצאת דברים מהקשרם. לזה קראנו גם בשיעורים הקודמים, רצחת וגם ירשת. בשיעור הבא בעזרת השם, אנחנו נעסוק בסוגיה הזאת בדיוק, בשאלה, מהו לא תסור מכל אשר יגידו לך? על מי זה נאמר? כי זו חוליה מרכזית. ברגע שנבין שהאלוה מצווה לשמוע בכל אנשי הסנהדרין, כל הטיעון הנוצרי בדבר הכחשת התורה שבעל פה מתמוטט. אגב,
אם תתבוננו בפרשת הסמכת הסנהדרין בתורה, פרשת בעלותך, תראו שהאירוע מתנהל בדיוק לפי החזרה הגנרלית של מעמד הר סיני. אחד לתורה שבכתב ואחד לתורה שבעל פה. זה על הר סיני וזה בפתח אוהל מועד. שם השם ירד ופה השם ירד. פה עם ישראל עומד ורואה, פה עם ישראל עומד ורואה. פה הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה לעיני העם ומאציל מן הרוח אשר עליו על 70 אנשי הסנהדרין, וגם במעמד הר סיני כולם ראו את הקולות שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, עלי אליי הארה. וכל כך למה? כדי שהסמכות של אנשי הסנהדרין תהיה מוכרת ומובנת לא רק מתוך ההתבוננות השכלית, אלא גם בהיכרות החושית והחווייתית. ולכן כל עוד הסנהדרין הייתה במקומה, מי שהיה חולק על דברי הסנהדרין, לאחר שהסנהדרין נמנו והכריעו על פי רוב, יש לו דין של זקן ממרא, ועונשו חמור, מיתה. לא מי שלא מקיים הרב, נכון? מי שחולק על זה. מי שחולק, ממשיך להורות כנגד הסנהדרין. כן. הוא לא ממשיך ללמד להלכה, הוא ממשיך ללמד למעשה שכך צריך לעשות. צריך ללמוד הלכות ממרים ברמב״ם, ואז מיתתו בחנק. ולכן הטיעונים האלה שהמשיח היה פסגת חלומותיהם של אנשי, של בני ישראל בתקופת הנביאים, והחוט הזהורית שהם מוציאים רק מדברי החכמים, ואת כל הסיפור הזה שהרבנים השתמשו בתורה שבעל פה והמציאו אותה כדי לשלוט על עם ישראל אחרי החורבן, כל הדברים האלה אפר ואפר, אין להם לא התחלה ולא סוף, וכל מי שקצת מתבונן בהיסטוריה, לא צריך להיות תלמיד חכם, קצת לקרוא, מבין שמדובר פה בגיבובי דברים לאורך כל הדרך. עד כאן להיום.